להבטיח את הישארותה של נתניה בליגה אם ינצח, וזאת בתנאי שהרצליה וכפר סבא לא ינצחו. ירושלים, שזהו משחק הבית האחרון של העונה, תנסה בוודאי להמתיק במשהו את הגולה המרה לאוהדיה. קהל גדול הגיע מנתניה לטדי כאן היום כדי לעודד את הקבוצה שלו. כ-2,000 צופים בערך הגיעו כדי לעודד את הצהובים. וילנר, שבה טובה, גם הנגיחה, אבל זינוק מצוין של סאריץ'. סודר מגיע טוב אל הכדור הזה, גם הנגיחה שלו טובה. סאריץ' במיקום מצוין. סודר מחזיר את זה בחזרה, והנה הזדמנות. שום דבר בינתיים, אולי עכשיו. וילנר שם הסתבך בפנים, והנה ביתה, והכדור הזה בפנים. שיטריץ' שם הסתבך מול שלושה שחקני הגנה, הכדור הוסעת אל סודר ברגל שמאל. סאריץ' לא יכול להושיע במקרה הזה. 1-0 למכבי נתניה. סלמן עמר עם כדור החוץ, הולך עם זה לשוויג. רק שומר על הכדור טוב, משאיר את זה למנחם, הנה באה הגבהה, והכדור הזה היה קרוב מאוד מהראש של אופיר אזו. היה איזשהו חוסר תאום בקו האחורי של נתניה. שייזינגר נשאר דבוק על הקו, ולמזלו הנגיחה הזו של אזו חמקה לה ליד הקורה. דן, זוהר, מריצתו מודדת סבן, מה יעשה כלי מסבן? הכדור הזה בחוץ. הזדמנות טובה מאוד לקלימי סבן לעלות כאן את נתניה ל-2-0. הנה עוד הזדמנות עכשיו לנתניה. זוהר, אם הוא יכבוש, משאיר את זה לסודר, וכן, דרקו רייק סודר מעלה את נתניה ל-2-0. יופי של בישול של איציק זוהר. סודר שכבש את השער הראשון, כובש גם את השני, מכניע יפה מאוד את סאריץ'. עוצר את זה בחזה, דהן לידו בצד ימין. קבוצה טובה מאוד של סבן. וילנר רוצה את הכדור, עדיין סבן עם הכדור! מה הוא יעשה? לא להאמין, פשוט לא להאמין. עכשיו נתניה יכולה כאן לכבוש, וילנר! כן, הכדור הזה בפנים! ירושלים חשבה שהיה כאן נבדל, אבל נתניה לא חיכתה. זה התחיל במסירה של זוהר לגלם. גלם יכל לעשות את זה לבד, אבל אז הוא ראה שווילנר מגיע, ואז הוא השאיר לו את זה, ווילנר אמור לשער חשוף לחלוטין, ממש לא מתקשה כדי לכבוש שער נוסף, ובסך הכל זהו השער התשיעי שלו העונה. ירושלים עכשיו תנסה לצאת קדימה, רייכמן עם הכדור, אבל יש כאן חטיפה, הוא מאבד את הכדור הזה. נתניה תנסה לעשות מתפרצת משל עצמה. הנה הכדור מגיע עכשיו לנחייסי, הבלם שמוצא את עצמו כבר בתוך הרחבה. מה יעשה נחייסי? הוא רואה את זוהר, והכדור הזה בפנים. 4-0 למכבי נתניה, ואיציק זוהר כובש את השער הזה. נחייסי חטף את הכדור מדודו דהן, ואז ראה את איציק זוהר מגיע מצד שמאל, שחרר לו את הכדור, וזוהר שם את זה ברשת. רייכמן תוהר קדימה, שווייג רוצה את הכדור בצד שמאל, עדיין רייכמן! איך רייכמן לא כבש מהמצב הזה? צריך לשאול אותו. נתניה מנצחת 4-0. אורי מלמיליאן שאלה אותה לליגת העל אשתקד, אולי אולי משנים כאן היום את מסע ההישרדות המופלא של נתניה כדי להשאיר אותה סופית בליגת העל. אתה יכול להצביע לנקודה איפה ידעת שאתם נשארים בליגה? אחרי המשחק נגד ביתר ירושלים, הניצחון נגד ביתר ירושלים, האמנתי שזו תקופה רצינית, והאמנתי שאפשר לעשות את זה אחרי המשחק בטדי, וכך קרה. היא חוזה לעוד שנתיים במכבי נתניה, אבל אתה יודע מה זה מאמן כדורגל. היום המאמנים, אפילו שם שלהם חוזה,
הם עובדים על לפי חודש חודש או שבוע שבוע. זה העבודה שלנו, זה החיים שלנו, ואני מבין את זה, ואני גם מוכן לזה. אחרי הניסיון שיש לי, יותר מותוק מהאליפות. כשאתה מגיע ללחם על החיים שלך בליגה, דברים הרבה יותר קשים, אתה יודע, שחקנים קצת חסרי ביטחון, כל משחק הוא מלחמת עולם, כל משחק הוא בלחץ. אבל היום אני מאמין, אחרי שעשינו את זה, הרגשה הרבה יותר מתוקה אפילו. שני, פחה מרחיק פעם אחת, איסה מצטרך להוריד את זה ב...